ברצון השייכות ואז נהיה רע. אם רק תפתור את הרצון השייכות... כן, זה כנראה, אבל זה מזכיר לי. אני פשוט לא חושב על זה לפני זה. זה כמו נגיד, זה נוגע לי בפצע, אבל הפצע היה שם. ולפני השנייה אמרת שלא היה שם שום פצע, רק תפתור את הרצון השייכות לא תהיה שום בעיה. אמרת את זה? כן. אני לא יודע, אני לא יודע אם באמת יש שם פצע, וזה רק הרצון שהאיכות נוגע בפצע. שתי אפשרות לבדוק את זה, או שכלית או רגשית. או ששכלית תנסה לבדוק לוגית מה האמת, או שרגשית, תנסה לתבונן רגשית, האם באמת, האם באמת יש רגע שבו אתה לא רוצה שייכות, האם באמת הרצון שדרכו אתה ממלא את השייכות, האם הוא היה קיים גם לפני, אולי אתה ממלא, אולי אתה מנסה למלא אותו בעוד דרכים. אני חושב שהוא כן נמצא שם לפני. אתה יודע למה אתה לא מצליח למצוא את מה שאתה רוצה? כי אתה עוד לא סגור מה אתה רוצה, אתה קם בבוקר ואתה אומר לי, אני רוצה שייכות? לא, אני רוצה אהבה עצמית. לא, אני רוצה להיפטר מלרצות אהבה עצמית, אני רוצה להיפטר מלרצות שייכות. שייכות זה מחויב, אם אני רק אשיג אותו, אני אהיה בריא. לא, אני בכלל רוצה להיפטר ממנו. לא, אבל הוא רק גם וגם, לא, הוא רק, הוא גם, הוא לא, הוא כן, הוא... מה אתה רוצה? אני רוצה שלא יהיו לי בעיות, זה מה שאני רוצה. זה מה שאתה רוצה? כן, זה מה שאני רוצה. ואם תשיג שייכות לא יהיו לך בעיות? לא בקטע הזה. מה? כן, זה כמו מחלה, זה כמו... יהיה בעיות או לא יהיו בעיות? אם אני אפטר מהשייכות? אם תשיג שייכות, אם תשיג שייכות. אם אני אשיג אותה? אז... באופן מוחלט? באופן מוחלט? אם אשיג אותה באופן חלקי, אז יהיו בעיות. אז יהיה את המקומות שבהם... מה זה באופן מוחלט? באופן מוחלט. שייכות באופן מוחלט זה תרגיש שאתה שייך גם בפחי השפעה. שייכות מוחלטת. כמו שאני רואה את זה... אני לא מבין מושגים מוחלטים. אז למה אתה מדבר על זה? איך פתאום נכנס לנו לשיחה? כי אם אני ארגיש שייכות תמיד, למשל, אצלי אני רואה את זה כמשפחה נגיד, או חברה יציבה בו נגיד, שנים, כאילו, שזה פורה באיזשהו מקום. אז כן, נפתור בעיות. בסדר. אתה הופך להיות המאושר באדם? כן. למה עוד פעם אני חושב? מה זה אני חושב הזה? מה האמת? כי זה לא היה לי. אני לא יודע מה האמת. אז למה אתה חושב שאם אלך את זה יפתרו בעיות? כמה אנשים בעולם אתה חושב מחפשים שייכות? הרבה. הרבה. וחלק יש להם את מה שאתה רוצה להשיג, נכון? נכון. והם לא עוד פעם מושרים? כביכול. למה כביכול? הם שייכים לאדם, לליטה או משהו? לדעתם הם... אתה חושב שהם מושרים? אתה רוצה להתחלק איתם? כן. דיברת פעם עם מישהו מהם? כן. שאלת אותו אם הוא מושר? כן. מה הוא אמר? כן. אמר שכן? כן. אוקיי. האם אני מאמין לו? זה לא בהכרח. שאלה אם אתה רוצה עושר כזה. כן, בוער בי התשוקה לעושר כזה, אבל... במקום מסוים אני לא מאמין לזה. תראה, אני חושב שאם אתה חושב שזה יעשה לך מושר, אז שווה שתשקיע את כל המשאבים שלך ולהשיג את זה. זה באמת מה שאני עושה. אני באמת משקיע... את כל המשאבים. לא את כל המשאבים. למה לא? אבל זה ייתן לך את העושר המושלם. כל המשאבים זה אומר שאתה לא עושה יותר שום דבר בחיים שלא מקדם את השגת העושר המושלם. זה נקרא כל המשאבים. אתה לא משוחח שיחות חולין, לא מקשקש בפייסבוק, לא עושה כלום, רק עושה את הדבר, רק עושה רך ורק פעולות שיקדמו אותך לאושר מושלם. אפשר לדבר, כן עושה את זה, בדרך המניפולטיבית שאני חושב על איך עושים את זה, אני חושב גם שכולם זה מה שהם עושים. אתה חושב שאתה משקיע 100% מעצמך כדי להשיג את הדבר הזה, שעשה אותך מושלם באופן מושלם? אני רואה לאן אתה חותר, אני מכיר את הטריק הזה כבר. אני רק שאלתי. זה מהלך בשחמט. כן. אני לא מאמין ב-100%. אני חושב שתמיד יש עוד. תמיד יש דברים שלא ניסיתי. לא מאמין? לא.
למה קשור מאמן? אתה מרגיש שאתה עושה את ה-100%? כל פעולה שאתה יכול לעשות כדי שתקדם אותך להשיג את הלהיות מפורסם נגיד, אתה עושה אותה? כל פעולה. לא, למה לא? זה בערך התור של המושלם. קח אחריות, אם אתה חושב שזה יפה לך יש המושלם, אז יאללה. תלך על זה עד הסוף. תתאבד על זה מה שנקרא. כי זה לא ככה. שוב, כי אני רוצה להיות שייך לקבוצה מסוימת. ואם אני... אתה לא יכול לעשות עוד פעולות כדי לקדם את עצמך לשם? אתה באמת עושה את המקסימום? אני לא יודע מה זה שם, אני לא יודע איפה זה. איפה שאתה רוצה להגיע? זה משהו בראש שלי, זה רעיון, זה לא איזה משהו שאני יודע איפה זה, זה לא ממוקד לי. עוד יותר קבוע, אז איך אתה רוצה להגיע לשם, אתה לא יודע איפה זה? בדיוק. נו, מה בדיוק? זה הבעיה שלי. אבל אמרת שאתה כן מכיר אנשים משם. אני לא, אני לפעמים רואה תמונות, אוקיי. אמרת שאפילו שאלת את הבן אדם, אמרת שהוא מאושר, אז אתה רוצה להיות כמוהו. במחיצתו, נכון? בסטייל שלי, כן. בסטייל שלי, אני לא רוצה להיות כמוהו. לא, כמוהו. באזור שלו, בפרט שלו. כן, במשהו מסוים, באפיק מסוים. נו, אז אתה באמת עושה הכל כדי להגיע לשם? שוב. הכל, הכל, אתה בלילות חולם עוד חלומות חוץ מאיך מגיעים לשם? לא. חולם על זה. רק על זה? כן. אין שום חלום על שום דבר. לא, זה החלום היחיד. בכל מיני צורות זה זה. זה ממש... עשו הרבה כל מיני צורות. ממש עוד צורות. חולם על החברה הזאת, על זה פה, שזה נראה... רק על זה אתה חולם בלילה. שאני פוגש את האחת, שאני פוגש את הזה, כל מיני דברים. כן. לא, אבל מה זה קשור ללהיות שייך לחלק מקבוצה? זה זה, זה זה. זה מייצג אותו דבר. לפגוש את האחת. הנה המשפחה שלי, הנה... מצאתי את ה... אז זה לא קשור ללהשתייך לאנשים ספציפיים. המשפחה שלי, יש הרבה אנשים שיש להם משפחה, בשביל זה אפשר להגיע לאנשים... המשפחה שלי מבחינה מטאפורית, להיות שייך לאנשים ספציפיים, להיות שייך למשפחה. זה המשפחה, זה הקבוצה שלי, זה איפה אני שייך, זה השייכות. אז למה דווקא לאנשים, למה דווקא אתה מתכוון להגיע לאנשים של אליטה או משהו כזה? כשאתה אמרת שפגשת מישהו ושאלת אותו אם הוא מאושר, התכוונת למישהו שיש לו משפחה? או דיברת על אנשים מסוג מסוים. זה יכול להיות, זה המשפחה יכולה להיות האליטה. אתה אומר, זה המשך, זה הזה שלי. אז מה אתה רוצה בעצם? מה אתה אומר שאתה רוצה? זה כן שייכות. זה כן... מה אתה רוצה? שאלתי. למצוא את הבית שלי, אני לא יודע איך להגיד את זה. להרגיש בנוח. הבית שלך זה כדור הארץ. אף אחד לא מגרש אותך מפה. אל תהיה בזה בצורך. למה? כדור הארץ. יש חוקים, יש דברים. וזה כדור, בסדר, אבל בכל בית יש חוקים. כן. גם אם אתה הופך להיות, נגיד, סלבריטי, גם יש חוקים. אם אתה בזוגיות, גם יש חוקים. בכל דבר יש חוקים. בכל דבר, גם יש משהו בלי חוקים. אתה מכיר בית בלי חוקים? בסדר, בית שיש בו יותר מדי חוקים. אני לא ארגיש שם בבית. יש בית כזה? המקום שיש בו הכי הרבה פחות חוקים... מה, יש בית המקום הוא בית כלא. המקום שיש בו הכי הרבה פחות חוקים זה בעולם החי. אצל הבעלי חיים נגיד, או בטבע. לך תחי בטבע, אין הרבה חוקים. אתה צריך לאכול ולשתות, להיות בריא. זהו, אין חוקים נוספים, תעשה מה שאתה רוצה. אתה יכול לאכול בג'ונגלים, וזהו. ולהיות שייך לעולם. כן, אבל יש קטע שגם יכולים לאכול אותך מחר. אבל גם פה יכולים לאכול אותך מחר. יכול לדרוס אותך רכב פתאום. טוב, אז... אז מה אתה רוצה? מה התחלה? מה אתה רוצה? שייכות. שייכות. אוקיי, יש עוד משהו שאתה רוצה חוץ משייכות. זה? מביא לך שייכות, אתה הופך להיות מאושר? כן. מה זה לא מאושר? שייכות כמו שאני חושב עליה. כן, מה זה לא מאושר? מאושר זה רגוע. אתה מכיר מישהו שיש לו שייכות כמו שאתה מחפש שהוא רגוע? כן. כן? באופן יחסי. באופן
יחסי. עכשיו אתה לא רגוע, אתה נראה מאוד רגוע באופן יחסי. אני עכשיו רגוע. נכון. יש מצבים שאתה לא רגוע. אבל גם בן אדם שיש לו משפחה וקריירה וזה גם הוא, יש מצבים שהוא רגוע, יש מצבים שהוא לא רגוע. נכון, והוא שואף את המצבים שהוא לא רגוע. ואתה יודע מה הוא שואף? הוא שואף להיות רווק. עם עבודה סתמית. זה מה שהוא שואף, בדיוק ההפך. עבודה סתמית? נגיד שאתה עבודה סתמית והוא עבודה מיוחדת. מה אומן שואף כשהעבודה מלחיצה אותו? להיות סתם פועל באיזה בניין. ומה שואף אדם בזוגיות שהזוגיות מלחיצה אותו? להיות בזוגיות. אם הוא לא מצליח למצוא פתרון. זאת אומרת, אתה יש לך רגעי רוגע בגלל היתרונות שיש במצב שלך, ורגעי כעס בגלל החסרונות שיש. ובין תביא את ההפך, יש יתרונות וחסרונות, והוא שואף להיות הרוגע שלך, ואתה שואף להיות הרוגע שלו. הרי זה לא שאם באמת תהיה מה שאתה רוצה להיות, תהיה רק רגוע, כן? רק רגוע זה באמת קרובות. שים מצבה מלמעלה, אתה לא זז יותר. אוקיי. מה אוקיי? אני פשוט לא רואה שהיתרונות וחסרונות שווים בשני המצבים. אתה אומר, הוא רוצה, אני לא חושב שבו במידה שווה. כלומר, אם הייתי רואה את זה, אז... אבל אני לא רואה את זה ככה. ובוא תבדוק, מה האמת? אוקיי, אבל לא משנה, זה מה שאתה רוצה, שייכות? כן. אוקיי, אז איך אתה משיג את השייכות הזאת? אז זה לא קשור למה שאמרת קודם, שאתה רוצה להיפטר מלרצות שייכות. זה כן, זה אותו דבר, כי אם אני אשיג אותה, אז אני לא ארצה אותה. נכון? איפשהו... אתה תהנה ממנה. אם אתה לא תרצה אותה, אתה לא תוכל ליהנות ממנה. אם לא תרצה אותה, אתה לא תוכל ליהנות ממנה. אם אני לא ארצה אותה? אם לא תרצה אותה והיא תהיה לך, לא תהנה מזה שיש לך אותה. אם תקבל שייכות ולא תרגיש שאתה רוצה שייכות, גם לא תהיה מאושר. כדי להיות מאושר, אתה צריך להיות בלי אני רוצה. אבל אני לא יודע מזה שאני רוצה שייכות. אוקיי, גם אם לא תרצה שייכות, בלי להשיג אותה, לא תראו אותך. זה לא נכון, בחוויה שלי לפחות, בפשט, אני מאוד נהנה מזה, כש... כי אתה לא... כי עדיין אתה חווה את הרצון לשייכות, בגלל זה שאין לך שייכות בדברים מסוימים. אוקיי. אוקיי, עכשיו מה אתה יכול לעשות כדי להשיג שייכות? בוא נקמת את זה, מה זה אומר שייכות? שייכות זה שהאדם עצמו... אם זה לאהוב את עצמך בלי תנאים בסוף, אז לא הבנתי איך אתה מתכן להשיג את זה במצאות השגת תנאים כלשהם. אם זה במצאות השגת תנאים, אז היה נטיפה להשיג את התנאים. זה מה אתה אמרתי עכשיו? כן. מה אמרת? אתה אומר שאם זה בלי תנאים... אם שייכות זה בלי תנאים, שאני ארגיש שתרגיש שאוהב אותך בלי תנאים. אז מה זה קשור בכלל לכל מה שאתה מספר לסיפורים? איך תנאים ישיגו לך לאהוב בלי תנאים? אם אתה אומר, לא, שייכות זה שאני ארגיש שאני אוהב את עצמי עם תנאים מסוימים. אוקיי, אז תפעל, להשיג את התנאים האלה. אם עשית את 100% כדי להשיג ולא השגת, אז זה נגמר, אין פתרון. אם אתה ארגיש לך בלי תנאים, אז... אתה לא חווה אהבה בכלל, אתה לא חווה כלום, זה כאילו... אם אתה אוהב את עצמך עם תנאים? עם תנאים, אז אתה כן חווה אהבה. למה? כי זה בא ביחס למשהו אחר. יש איזה תנאי שמתגשם... למה? גם בלי תנאים זה ביחס למשהו אחר, ליחס בלי תנאים. לא, בלי תנאים זה... אפילו זה... מה אתה רוצה? אתה רוצה שייכות? מה תרגיש עם השייכות הזאת? גאווה מסוימת. אוקיי, אז לך תשיג, אז לך תשיג, מה יעשה לך שייכות? זה לא עובד לי. מה לא עובד לך? לך תשיג. אתה משקיע 100% שלך, אתה לא מצליח. אבל עצם ה... אתה משקיע 100% ולא מצליח. רגע, עצם ה... אתה משקיע 100% ולא מצליח. לא, לא, אל תקפוץ שם. אתה משקיע 100% ולא מצליח. לא, אני לא משקיע 100%. נו, אז מה אתה רוצה? מה אתה מתלונן? אני לא משקיע 2% אפילו. נו. אני לא משקיע כלום. נו. אני רק מתלונן. נו. אבל אני פשוט לא מצליח לפעול באחוז אפילו, בגלל... יש פה איזה עניין. אוקיי, הבנתי. כי בגלל שאין לך שייכות, אז אין לך כוח להשיג שייכות. משהו כזה, בדיוק. הבנתי, אוקיי. אתה חושב שיש לזה פתרון? כן. מה הפתרון? להיפטר מהצורך בשייכות.
ואיך אפשר לפתר מצב בשייכות, בלי להשיג שייכות? להבין למה אני רוצה שייכות. להבין למה אתה רוצה שייכות? אתה חושב שאתה יכול להבין למה אתה רוצה שייכות? שיש אופציה כזאת שתבין למה אתה רוצה שייכות? כן. אז למה עד עכשיו אתה לא מבין? אתה אומר ש... אבל תשים לב מה אתה אומר. אתה אומר שאתה רוצה להבין למה אתה רוצה להיות שייכות, כדי להיפטר מהרצון לשייכות, כדי שתוכל לפעול כדי להשיג שייכות. באמת. אולי בגלל זה אתה לא מצליח להגיע לא לפה ולא לפה. כשאתה מנסה להשיג שייכות, אתה אומר, לא, אבל אני לא רוצה שייכות. כשאתה הולך ללא רוצה שייכות, אתה אומר, רגע, אבל אני בסופו של דבר כן רוצה שייכות. לא יודע. מה האפשרויות? אתה חושב שאתה יכול לשים שייכות? אני חושב שזה יכול לקרות. איך? בטעות. איך? באמצעות שאתה עושה פעולות להשגת השייכות? כן. מה הדוגמה? הדוגמה לשים את עצמי במיקום שזה מגביל את האפשרות שזה יקרה. אז תעשה את זה. רוצה לעשות את זה. למה אתה לא עושה את זה? למה לא עשית את זה עד עכשיו? כמה זמן אתה רוצה שייכות? כמה שנים? תמיד. איך אדם לא השגת את זה? זה לא נכון שלא השגתי את זה באופן יחסי. רגע, אתה מחפש שייכות מוחלטת? אז לא עוד השגתי באופן יחסי, אבל עכשיו אחרי שתשיג את זה, זה לא יהיה באופן יחסי? לא, אני לא רוצה באופן מוחלט, אני רוצה יותר. רוצה יותר. אם אתה תסתכל על עצמך היום ביחס ללפני 20 שנה, 10 שנים, היום אתה הרבה יותר בשייכות? פחות בשייכות? כן. איך יכול להיות? כי בבית ספר היה איזה מסגרת... לא משנה, בוא נתקדם קדימה. אתה כרגע רוצה... אז יש פעולות שאתה יכול לעשות כדי להיות שייך. אז תעשה אותן. אבל לפעולות האלה יש מחיר, ואני עלול לשלם. אבל שייכות זה סוד העושר. בלי שייכות אין כלום. ואם יש שייכות יש הכל. בשביל מה לשלם מחירים לא בשביל שייכות? איזה מחיר זה? אם למען השייכות, שווה לשלם כל מחיר? נראה שכן. למה נראה שכן? אם באמת שייכות תפתוח את כל בעיותיך, אין לי מה שאתה חושב. אז יאללה, כל מחיר, כי בלי זה אתה תקוע לנצח בכלא הזה. של הרוצה שייכות, של הסבל, של הדיכאון, של העצבות והייאוש, התסכול, בחרדה, במתח ללחץ. כן, אבל אני מנסה להבין את הפרדוקס שיש פה, כי... אין פה פרדוקס, אתה רוצה שייכות. יש פה פרדוקס. תעשה סוף מאושר, תעשה הכל כדי להשיג את זה. אבל מה אני חושב, זה הפרדוקס, שמה שאני צריך לעשות כדי להשיג את זה, זה להיפטר מהצורך בשייכות. זה מה שמפריד אותי. אבל אתה אמרת קודם ששאלתי אותך מה אתה צריך לעשות, אתה אמרת דבר אחר, אתה אמרת צריך לשים את זה במיקום מסוים שבו תוכל להגיע לשייכות. זה יכול לקרות ככה, זה נכון. נו, אז תעשה את זה. אני עובד על זה. מספק אותך קצב התקדמות? לא, אז למה אתה לא עושה יותר מהר? זה יוצר לי חרדות במידה שווה לרצון. אתה חושב שאתה נורמלי? שאתה שפוי? במידה. עוד פעם, מה אתה רוצה אמרת? אמרתי שאני רוצה שייכות. אוקיי, אתה יכול להשיג את זה, אתה חושב? אני חושב שזה אפשרי, זה יכול לקרות. אוקיי, מה לדעתך צריך לקרות שאתה תשיג שייכות? להיות מגניב, לא יודע. אז תתחיל להיות מגניב. לא בא לי. אין לי כוח. אבל איך יכול להיות? יש לך דרך אחת לצאת מהכלא, ואתה אומר שאתה לא רוצה להישאר בכלא, ואתה רואה שם דלת פתוחה. אבל אני לא יודע שזה דלת, אני לא יודע מה זה דלת הזאת. אני אומר דלת סגורה, אולי יש שם משהו מאחורה, אולי שם זה, אולי יש שם משהו אחר. זה הבנתי, אתה מטיל ספק אם שייכות תעזור לך להיות מושב? כן, לא. אני לא מטיל בזה ספק. נו. אני מטיל ספק שמאחורי הדלת יש שייכות. אני לא יודע אם זה... אוקיי, אוקיי, הבנתי. אבל אתה הבנתי, אתה אומר, תראה, אם אני אשיג שייכות, יהיה לי טוב, אבל מי יודע אם זה ישיג לי שייכות? כן, אני לא יודע מה לעשות. אוקיי, אתה מכיר עוד אופציה חוץ מלהיות... אתה מכיר עוד אופציה?
תראה, אתה אומר שאתה רוצה שייכות. ואתה אומרים לך, יש מפתח אחד שפותח את הדלת. וצריך להתחיל לנסות את המפתחות. להשקיע כמה שאתה משקיע. אנחנו לא שומרים לי, אומרים, יש מיליון מפתחות, יש מיליון אפשרויות, זה יכול לקרות מכל מקום, זה יכול לקרות לעולם. הכל פרוץ, הכל פתוח. אבל אתה רוצה שייכות, נכון? אז אתה מתחיל לנסות את המפתחות אחד אחד עד שיתפס. לא, זה לא עובד ככה. זה עובד ככה? לא, כי זה... אתה מכיר את הסיפור על הבן מלך? שאל לו את החתימה של הבת מלך, והוא שם את זה באיזה עץ. אז הייתה שערה, והעץ התפזר, היה שם אלפי עצים, כמו באורטון, שהיה אלפי גרגירים. כן. התחיל לחפש אחד אחד, מה לעשות? עד שמצא. אז שהוא חיפש, הבת מלך עזרה לו לחפש. אבל אתה נראה שאתה הפסקת את החיפוש. זה גם דרך. אל תסבך. יש משהו שאתה רוצה אותם בשייכות, לדוגמה לאכול, בסדר? לשתות. עכשיו יש לך פה, אתה מורעב, יש לך פה בחתיכת לחם, יש לך פה 1,000 פעולות לעשות, אתה לא יודע במה מי יעזור, אבל אתה מתחיל לעשות אותם, אתה לא אומר, רגע, לא. אולי זה, אתה אומר, לא, אם אני אעשה את זה, אני בטוח עמוד ברעב, בוא נתחיל לעשות משהו, נכון? ואתה תעשה את זה במלוא המרץ, כדי לסיים, אתה אומר, אוקיי, אם זה האחרון שם, אז בוא נתחיל לפחות. אתה תתחיל לנסות, אם אתה באמת חושב, כי אתה בטוח שהלחם הזה יעשה אותך לא רעב. יש פשוט שגם אם אני אעמוד במקום, אז זה יבוא אליי, כאילו, או משהו כזה. אוקיי, יכול להיות, יכול להיות. זאת הסבירות. אם זאת הסבירות, זאת אומרת שמבחינתך, אתה כאילו עושה את המקסימום כרגע כדי להיות שייך. אז למה אתה חושב שאתה יכול לעשות יותר? אם ברמה הלוגית אתה חושב שבאמת כל האפשרויות יכולות לקרב אותך באותו מידה, זאת אומרת שאתה לא יכול לעשות יותר. אבל תמיד יכול שאני אפספס משהו, תמיד יכול להיות ש... אתה חושב שאתה יכול לעשות יותר ממה שאתה עושה? באופן כמותי לא. באופן איכותי? באופן איכותי תמיד אפשר. מה לדוגמה לעשות פרקטית? אפשר ללכת לדרך אחרת שהיא תהיה דרך יותר נכונה באופן יחסי. אתה מכיר דרך כזאת? לא. אז למה אתה חושב שאפשר לעשות את זה? אתה חושב שאתה יכול להכיר את זה? כי אני חושב על זה בראש. בראש שלי יש דרך אחרת שאני חושב. אבל מי אמר שזה... בוא נבדוק, אולי אין דרך, אולי אתה סתם חושב. איך אפשר לבדוק את זה? אני תמיד יכול לדמיין דרך שהיא יותר טובה. איזה דרך לדוגמה אתה מדמיין שהיא יותר טובה? לא, זה לא נכון. יש דברים שמחויבים מצד השכל, ואם יש לך שכל ואתה מבין למה אי אפשר לעבור דרך קיר, אתה לא יכול לדמיין קיר שאפשר לעבור דרכו. אם ההגדרה של קיר היא X וההגדרה שלך היא Y, אתה לא יכול לדמיין קיר שעורים דרכו, כי יש חוקי פיזיקה. וזה לא נכון, אתה לא תמיד תדמיין שיש דרך יותר טובה. אם אתה תבין שלוגית אין דרך יותר טובה כי זה אקראי, אז דמרנו. אתה בסופו של דבר אומר שאתה חושב שלהישאר במקום זה טוב כמו להתאמץ, זה מה שאתה אומר. לא יודע, אני מרגיש שאני משקר את עצמי פה איפשהו. במה? במה אתה משקר את עצמך? כי מצד אחד אני אומר את זה, מצד שני... שכאילו זה אותו דבר. מצד שני... בראש שלי אני... אתה אומר שמבחינתך אפילו להישאר במקום זה טוב באותו מידה. כן, ובגלל זה אני נשאר במקום. איפשהו, זה בא להצדיק את זה שאני נשאר במקום. אם זה טוב באותו מידה, מבחינתך אתה צריך להגיד, אני עושה את המקסימום. נכון. בסדר, אבל מצד שני, אז למה אני מתלונן? כי אני סבור שכל דרך אחרת היא יותר טובה מהדרך שאני אשאר במקום. אבל אני לא רוצה לקחת סיכון, אני לא רוצה לצאת לדרך. לא הבנתי. למה אתה לא רוצה לצאת לדרך אבל? מהצד השני? לא יודע, כי אז אני מפחד להפסיד דרך אחרת או... אבל אתה בכל מקרה לא בשום דרך. נכון. אבל יש לי את האפשרות לפחות. לפחות אני... זה כמו חמורו של בורידן, אתה מכיר את הסיפור? שהיה חמור, שהיה לו לחם, היה לו לשתות ולאכול במרחק שווה, והוא רצה במרחק שווה לאכול ולשתות, והוא פחד אם הוא ילך לאכול, הוא לא ילך לשתות, ילך לשתות ללך לאכול, בסוף הוא מת בצמא וברעב. כמו שאתה אומר, אתה אומר, אני נשאר במקום, כי אני לא יודע באיזה דרך ללכת. כל דרך, אתה חושב, אולי דרך אחרת יותר טובה, אז אתה לא עושה כלום. נו. זה נראה לך הביוני.
יש לך באמת ספק אמיתי לגבי הדרכים? אתה באמת חושב באופן שווה שכל הדרכים יכולות לקדם אותך באותו מידה? אני לא חושב שהן באותה מידה. אני חושב שאני יכול לטעות בדרך. מבחינתך, אתה חושב שאתה יכול כרגע להגיע לוודאות לגבי אחת מהדרכים? רק אם אני אלך. רק אם אני נמצא... אז יאללה, תתחיל ללכת. אבל אז אני יכול לטעות. אז מה אתה מציע? מה הפתרון? זה תהליך של אלימינציה שאמור להביא אותך למסקנה מחויבת. מה אני מציע? לשבת בישיבת לוטוס, בצומת שאני נמצא בה, להבין למה אתה בכלל רוצה ללכת לאיזושהי דרך. איך הגעת פה פעם אותם ללמה אתה רוצה? אמרנו שצריך ללכת בדרך. איך הגעת ללמה אתה רוצה? צריך ללכת בדרך. אמרת שכדי להשיג את הפתע... אמרתי, זה אחת האופציות, אני לא מבין בכלל מה המטרה. מה המטרה של מה? של ללכת לאן שהוא. כדי להגדיל את הסיכוי שתשיג את השייכות שתביא לך את האושר המושלם. או אושר פי 100. או פי 1000. מה זאת אומרת, מה המטרה? מה זה השאלה מה המטרה? כדי להיות מאושר. כדי לא להיות בדאון, לא להיות בדיכאון, לא להיות בעצב. יש כל מיני פרדוקסים כאלה. למה פרדוקסים? גם אני אשיג שייכות מסוימת. מסוימת? למה מסוימת? זה יהיה הרבה יותר מהיום. יהיה לך רוגע, שקט. נכון, זה יהיה יותר מהיום, אבל אז, לפחות היום אני יכול להגיד... כאילו כל העניין מתחיל מזה שאני רוצה לשייך לאיזה קבוצה כדי לחשוב שאני יותר מאחרים באיזה מקום. נו. אבל אז, אם אני אסתרף קבוצה ואני אעשה את זה כמו שכולם עושים את זה, כי כולם אומרים שרוצים להיות שייכים קבוצה זו או אחרת, ואז אני אתחיל, אני אכנס למשחק, אני אסתרף למשחק, אני אשייך קבוצה הזאת, יהיה קבוצה יותר טובה ממני, קבוצה פחות טובה ממני, יהיה אני איפשהו באמצע. ואז, כלומר, אני גם אגדיל את החיסרון באיזה מקום. נגיד שתהיה אומן ישראלי מפורסם. אז תגיד, למה אני לא אומן בינלאומי? נכון. אם תהיה אומן בינלאומי מצליח, תגיד, למה יש עוד שלושה כמוני? למה אני לא היחיד? כן, אם אני אשיג בחורה הזאת, אני אגיד, אבל למה לא... למה לא מישהו אחר? וכו'. אבל עכשיו לפחות אני יכול להגיד לעצמי... אז למה לא להתחיל לצעוד בדרך? לא הבנתי. עדיין, זה בדרך האושר. לא יודע, אולי אני לא רוצה לגלות שהפוטנציאל הגדול שאני מאמין שיש לי הוא לא כזה... עכשיו אני יכול לחשוב שיש לי את כל הפוטנציאל בעולם, כי לא יצאתי. עכשיו אני יכול לחשוב שאני משהו... אבל זה יביא אותך לאושר, אם תשיג שייכות. אבל זה יכול להביא אותי לאומללות, כי אני אגלה את האמת, שאני לא כזה מדהים כמו שאני חושב שאני. אבל מה אכפת לך בסוף תשיג... אבל בכל מקרה כבר כרגע את אומלל, כי אין לך שייכות. מה יותר חשוב לך? לא הבנתי, איך יכול להיות? אבל בסופו של דבר, אם האושר שלך תלוי בשייכות, אז אם יש לך שייכות טוב לך, אם אין לך שייכות רע לך. כן, אבל תהיה שייכות יחסית, אני לא אהיה, אתה יודע. שייכות יחסית? מה זה שייכות יחסית? שייכות, אלא יחסית, אלא לא יחסית, שייכות. אתה בטוח שאתה רוצה שייכות באמת? אני רוצה שייכות. אם זה מה שאתה רוצה, יש עוד דברים שאתה רוצה, אמרת לי שלא. אז איך פתאום אתה... תראה, אם אתה אומר שאתה רוצה שייכות, ואין עוד דברים שאתה רוצה, אז איך יכול להיות שאתה אומר לי, אני מפחד להשיג שייכות, כי פתאום אני אדפק במקום אחר, אבל בסופו של דבר זה מתנתק לשייכות. או שאתה בעצם מפחד, שאם תנסה להשיג שייכות, זה יגרום לך להגיש עוד יותר פחות שייך. כן, משהו כזה. משהו כזה, כי אז אני אשייך קבוצה מסוימת, אבל לא קבוצה אחרת. ואז אני אגיד, אופה, אני צריך שייכות לכל קבוצה שאני רוצה, בכל רגע שאני רוצה להיות שייך לאנשהו. ולעזוב גם. כלומר, אני רוצה שהרצון שלי, מתי שאני רוצה, מתי שאני לא רוצה, זה יהיה אחד. מה אחד? שהרצון שלי יתמלא, נו. שאני רוצה שהוא יתמלא, בכמות שאני רוצה שהוא יתמלא. אז מה זה קשור לשייכות? זה קשור, זה זה. מה אתה רוצה יותר? דרך הצורה של שייכות. מה אתה רוצה יותר, את זה או את השייכות? את זה, זה זה. זה זה. זה זה מה? כל הסיבה... אתה קם בבוקר ואתה בודק איך להשיג שייכות או איך להשיג שהרצון שלי תמיד יתמלא? שהרצון שלי יתמלא. מה זה קשור לשייכות? זה בא בצורה של שייכות כרגע. אבל אתה יכול להגיד אני רוצה ליהנות, לא נכון? זה בא בצורה של ליהנות מזה שאין לך שייכות. ליהנות מזה שאין לי, אין לי רצון כזה, אין לי... אבל מה אכפת לך? זה ממלא לך את הרצון? תראה, יש כרגע, יש לך שייכות יחסית. נגיד שלא. שום שייכות? יש לי, כאילו, יחסית. לא, שייכות יחסית. יש, אוקיי.
נגיד שכן, נגיד שלא, נגיד שלא משנה מה. מה הדרך הכי מהירה? פשוט לרצות את המצב הקיים. אתה הרבה יותר פשוט מאשר ללכת לעשות את כל הסיפור, את כל הזה, ובסוף לגלות שאתה רוצה משהו אחר. אז אולי תלמד טכניקה איך לרצות את מה שקורה. יאללה. לא, מה זאת אומרת יאללה? מה זה ללמוד טכניקה לרצות מה ש... תנסה למצוא טכניקה, תנסה במקום להתאמץ איך להשיג שייכות. תנסה להתאמץ איך לרצות את מה שקורה. אני לא חווה שאני עושה את הרצון. מה אתה רוצה יותר? שייכות או לרצות את מה שקורה? שייכות. שייכות? כן. של מה אתה רוצה שייכות? לפני שתי דקות אמרת כדי שיהיה את מה שאתה רוצה. תשמע, זה שאלה טריקית. טריקית? כן. למה טריקית? אתה אומר לי, אם אני רוצה לרצות את מה שקורה, זה בא מתוך המקום שאני לא רוצה מה שקורה. למה אתה רוצה שייכות? כדי שהרצון יתמלא. אז מה אתה רוצה? את השייכות או שהרצון יתמלא? שהרצון יתמלא. אז מה אתה רוצה יותר? אבל אני רוצה שהרצון יתמלא בחוץ, אני לא רוצה שהרצון שלי... מה אכפת לך איך הוא יתמלא? כי אז לא תהיה את החוויה של המילוי, אלא הוא פשוט... אתה מתכוון לומר, כי אז הוא לא יתמלא. אז הוא יתמלא. אז מה אתה רוצה? שהרצון יתמלא. הוא יתמלא, אז מה אכפת לך איך הוא יתמלא? תגיד, אני רוצה שהוא יתמלא ושאני ארגיש שהוא מתמלא. בדיוק. אוקיי, אז מה אתה רוצה? תבין, הרי אם תשיג שייכות, הרי אחר כך תהיה לך עוד פעם חיסרון מכיוון אחר. מאיזה כיוון? שלא תרגיש מספיק שייך, או שתרגיש שאתה רוצה חוסר שייכות, רוצה להרגיש אינדיבידואל, רוצה להרגיש שאתה לא תלוי באחרים, וזה הרבה. מה ההפך של שייכות? חוסר שייכות? יש יתרונות גם בלהרגיש חוסר שייכות, אוקיי? אוקיי. עכשיו, אם אתה מבין כבר עכשיו שיש יתרונות בלהרגיש חוסר שייכות, אתה יכול ללמוד מהם עכשיו. אתה אומר, לא, אבל אני רוצה את היתרונות של השייכות. אוקיי, אז שיהיה לך אותה, אתה תרצה את היתרונות של החוסר שייכות. לכן, יותר טוב להיכנס פנימה כבר. במקום להתאמץ לך להשיג שייכות או חוסר שייכות, להתאמץ להשיג שהמציאות תהיה כרצונך. באמת. מה האמת? שזה מה ש... שזה העניין. איזה עניין? להתאמץ... כשאתה הולך לישון בלילה, מה אתה חולם? מה אני חולם? איך להשיג שייכות, או איך שהמציאות היא כרצונך, מה אתה חושב יותר? כשאתה קם בבוקר, אתה חושב, מה מניע אותך, איך אני ממלא היום, איך אני גורם לעצמי לרצות המציאות, או איך אני משיג שייכות? אבל אתה אומר, זה בעצם אותו דבר, רק שזה בגרסה יותר פילוסופית, וזה בגרסה יותר ממוקדת. פילוסופית זה לא נכון. כי להשיג שייכות זה חיצוני, זה אף פעם לא נגמר. לרצות את המציאות זה פנימי, וזה נגמר. וזה יכול להיגמר בתיאוריה. תראה, לשים פתרון, תבין, אתה רוצה שהמציאות תהיה כרצונך. כן. כרגע, כדי שהיא תהיה כרצונך, אתה רוצה להשיג שייכות. זה מזלך הגרוע. גם אחרי שתשיג את השייכות, אתה רוצה שיהיה כרצונך משהו אחר. כן, נראה שלא נראה. כאילו נראה לי שזה מה משנה, זה אותו דבר בעצם. השייכות היא המייצג של לרצות את המציאות. אתה רוצה שייכות כדי למלא את רצונך. אבל אם תשיג שייכות, אתה חושב שלא יהיה לך יותר רצון? באופן זמני. לא, אכפה לי שתגיד שכן. אבל אז אני אגיד לך למה אתה לא מתאמץ על זה ב-100%. זה באופן זמני. לא יהיה לי רצון באופן זמני. לא יהיה לך שום רצון, אז אתה גם לא תהנה מזה שיש לך שייכות. זה באופן זמני ובאופן יחסי ולא לגמרי. אוקיי, לא משנה. אתה רוצה את באופן הזמני הזה? כן. משהו שאתה רוצה יותר ממנו? כן. כן, יש מה? אתה לא באופן זמני, אתה מוחלט. אוקיי, אתה חושב שאתה באמצעות שייכות יכול להשיג את המוחלט הזה? באמצעות שייכות מוחלטת. אוקיי, אתה חושב שאתה יכול להשיג שייכות מוחלטת באמצעות שינוי חיצוני? לא. אז מה זה אומר? שלאיפה צריך להסתכל? לאיפה? לרצון. אתה צריך כשאתה קם בבוקר לשאול את עצמך מה גורם לכך שאני לא ארצה את המציאות כפי שהיא, ואיך פותרים את הבעיה הזאת? מה אתה אומר? במקום להתחיל כל הזמן, איך אני מרגיש שייך, איך אני משיג את ההוא, איך אני משיג את ההיא, איך אני משיג את זה? איך אני משיג את זה שאני ארצה את מה שיש לי? מה דעתך על הכיוון הזה? אני
שיש לי כמה אמונות שמתנגשות בדבר הזה. מה לדוגמה, יש לך אמונה שאומרת לך, אם אני אשיג את מה שיש לי, אז אני לא אהיה מרוצה. אם אני ארצה את מה שיש לי. לא, לא אמונה. נגיד, מה למשל, אני מאמין ש... שאתה קם בבוקר, מה אתה רוצה בעצם? אני מאמין שהרצונות שלי איפשהו, הם הדרך של אלוהים, או איך שאתה רוצה לקרוא לזה, לתקשר איתי מה אני צריך לעשות. או לאן ללכת, מה לעשות. אבל גם מה שקורה לך זה דרך של אלוהים, שמה שצריך לקרות לך, נכון? אז אם אלוהים מביא לך רצונות. ובו זמן להתעושה שזה לא יקרה. אז כנראה שזה הדרך שלו לגרום לך לסבול, אז אם אתה סומך עליו... אולי אתה חושב אותי, אולי זה חלק מהמשחק. נכון, אבל יכול להיות... איזה חוויה מסוימת. למה אמור? זה כבר מביא אותך לחוויה מסוימת, זה לסבל. נכון. נו, אז זה רצונו של אלוהים, אז בזה נגמר הסיפור, למה אתה מתמרד בכלל? תראה, מי עושה את הרצונות שלך, אלוהים? נגיד, מי עושה את מה שקורה לך? גם אלוהים. אם את הרצונות שלך הוא עושה, מה שקורה לא הוא עושה. מי עושה את הדיכאון שלך בסוף? אלוהים. אולי זה לא נכון מה שאתה. אולי מה? שאולי זה לא אלוהים עושה לי מבחוץ, אולי יש פה איזה משהו שאני חלק מאלוהים, ואז יש לי איזה בחירה, ואני כן יכול לדפוק את זה. נו, אז זה מה שאני מסביר לך. כשאתה קם בבוקר, תשאל את עצמך, למה אני לא רוצה את המציאות כפי שהיא? מה מונע ממך לרצות את הדברים איך שהם? מה מונע ממך לשבת אותו בית, להסתכל על התיקה ולהגיד זה מה שאני רוצה? תשובה, שיש לי רצון. כן, רצון למה? לא לרצות את מה שקורה. רצון X, כאילו. כן, אבל למה יש לך אותו? למה? אתה לא יכול להיפטר ממנו, לא תפגיד לו, יאללה, לך, תעזוב אותי לשקט. למה? כי זה הרצון, אני חושב, זה רעיונות מסוימים שאספתי במהלך השנים. נו, שחרר אותם. על יותר טוב, פחות טוב. שחרר אותם. שחרר אותם. אתה מתעסק עם הצורה ולא במהות. כל הזמן אתה מתחרבש באיך משיגים צורה חיצונית, איך משיגים שייכות, איך משיגים חוסר שייכות. לך לשורש, איך משיגים שתרצה את מה שקורה לך. או איך משיגים שמה שאתה רוצה יקרה. אבל ב-100%. כי אם לא, אתה ממשיך לרוץ אחרי הזנב. אני חושב שזה טריק, אני לא מאמין ב-100% הזה. כי אם 100% אני יושב ולא עושה כלום. נו, סיימת, סיימת, ניצחת את המשחק. תגיד לי, מה עושים כשמנצחים את המשחק? מה עושים? מה עושים? מה עושים אחרי שנגמר המלחמה? זהו, סיימת את המלחמה. מה, עכשיו את אומרת, לא, אני לא רוצה לנצח אותם, כי אם אני אנצח אותם, אני לא אלחם בהם. נכון, אני רוצה לשחק את המשחק. אז למה אתה מתלונן שאתה נפצע? אני מזוהה עם המשחק. אז למה אתה מתלונן שאתה נפצע בקרב? אתה יכול לסיים אותו בכל שלב. תוציא את הנשק, תראה, אתה חסר במשחק. אני רוצה להיות יותר טוב במשחק, לא רוצה... אבל יותר טוב זה הוא שמנצח. נכון. נו, אתה נצח, אבל אם אתה תנצח, לא יהיה משחק. אז אוקיי, אז אתה מבין, זה בדיוק העניין. אני כאילו רוצה... אתה רוצה לנצח את המשחק, או שאתה רוצה להמשיך במשחק? כי להמשיך במשחק בלי לנצח אותו, זה אומר להפסיד. רגע, לא. שוב, אני רוצה לנצח את המשחק. אני רוצה... אבל לנצח את הדבר, וזהו. לא, אתה מדבר על לצאת מהמשחק, להבין שזה רק משחק, ואז לא לשחק. אני אמרתי להבין שזה רק משחק? איפשהו, בואו להבין את הרצון, את העניין, ואז כאילו אם הגעתי למצב ש... אתה אמרת שאתה חושב שלנצח את המשחק זה להפסיק לעשות. לא אני אמרתי. אני אמרתי את זה. אתה אמרת את זה. אתה אמרת שמבחינתך אחת הסיבות שאתה לא רוצה לרצות את המציאות, זה כי אתה חושב שאם תרצה את המציאות לא תעשה יותר כלום. נכון. לא אני אמרתי את זה. אני מדבר איתך על זה. אתה הסכמת איתי. אמרת זהו, זה מי שניצח את המשחק, אז מה יש לו לעשות על זה? לא, זה מה שאתה חושב. אוקיי. מה לך שכל, היית מבין שכשמנצחים במשחק, הולכים למשחק אחר. כי אף פעם לא מנצחים במשחק. לא, אני יכול להישאר במשחק. מה זה משנה? נכון. נכון, אבל השאלה אם אתה מבין את זה. כן? נו, אז למה אתה רוצה לנצח את המשחק? למה אתה רוצה את השייכות הזאת? תראה, אם אתה רוצה פתרון יחסי ליותר שייכות, אז זה שינויים יחסיים. אבל אנחנו מסתובבים מעגלים, זה כאילו אתה אומר לי בעצם אין פתרון איפשהו. זה כאילו... אין פתרון מוחלט. אם אתה רוצה פתרון מוחלט, אם אתה רוצה פתרון מוחלט, אתה לא יכול להמשיך לרוץ אחרי החיצוני. אוקיי.
אבל אם אתה מפסיק לרוץ אחרי החיצוני באופן מוחלט, אתה מבין את זה באופן מוחלט, אני יודע, זה מוביל אותך למקום שאתה מבין שאין פתרון מוחלט, ואז אתה כן ממשיך לשחק את המשחק. מה? כלומר, לא, אין. מה? אין פתרון. אני אמרתי את זה. או שאתה אומר את זה בשמי עכשיו? אני אומר את זה בשמך. מה אתה רוצה, פתרון מוחלט או יחסי? אם יחסי, יש לך לך תעשה פעולות, שיביאו לך עוד יחסי. אם אתה אומר, אתה רוצה פתרון מוחלט, אז יאללה, תלך לכיוון אחר. מה שאני אומר זה, נגיד משחקים שחמט, איפה השלב הכיפי במשחק? שאתה מנצח, שאתה אוכל.